שלום לכם, ביי שפה. אני מצטער שאני לא יכול להיות איתכם היום ביום חגכם, שבו אתם חוגגים את העושר הלשוני של פרגוואי. בתור דובר עברית תמיד סקרן אותי תהליך התגבשותה של השפה שלי, השפה העברית, שרק לפני 135 שנה לא היו לה כלל דוברים ילידיים. רק בזכות מאמצים, אהבה ונחישות של נאמני השפה, הם הצליחו להפוך אותה לשפת דיבור המשמשת בכל הקשרי החיים. שפה היא חלק מזהות וחלק מקהילה, וחשוב לטפח אותה, ולא פחות מכך לקבל את המגוון שבה, את מגוון צורות הביטוי שהיא מאפשרת, ואת המגוון הלשוני, התרבותי והחברתי שבתוכו היא מתקיימת. רק כך הצליחה העברית להפוך למוקד של חיים, לשפה חיה ותוססת, המחברת בין העבר לבין העתיד, ומדוברת על ידי דוברים ילידיים ולא ילידיים.